צוות הצלה מתכונן לקראת עוד יום של הצלות, ודנדן הביא מתקן חדש שמתחבר לפעמון האזעקה. אז אתה רוצה להחליף את הצליל של האזעקה בתחנה? כן, הגיוון שומר על הערנות. יש פה כמה אפשרויות ממש מגניבות. בוא נעשה ניסיון. נעביר את הסוויצ'ר לאחד. כשאני אספור עד שלוש, אתה תלחץ. נראה איך שירה ועמית יגיבו. מוכן? קדימה, לך על זה. שלוש, שתיים, אחד. טוב, זה רגוע מדי. כן. ננסה את שתיים. שלוש, שתיים, אחד. טוב, דנדן, מגניב, איך להעבירה בתחנה? טוב, זה קול מדי. כן. בוא ננסה את שלוש. שלוש, שתיים, אחד. דנדן, מה קרה? אתם דיווח! הכל בסדר. סליחה, אני פשוט מנסה אפשרויות שונות לפעמון של האזעקה. נשאר עם הרגיל? נשאר עם הרגיל. ניק ג'וניור.